שאלה מעניינת ביותר שנעשתה על ידי דוקטור רוטנברג, שבעצמו חזר בתשובה מהתופעה הזאת של הדילוגים, וזה הוכחה ברורה של תורה משמיים, וגם הוא עשה את התוכנה הזאת, נתן לו את הדברים לעשות כדי שהתוכנה שלו תציג אותם בצורה יפה. אם כן, מה שרואים פה זה מאוד מעניין, זה הערב רב וקץ, ידוע, גאון בווילנה אומר, הזוהר, תיקוני זוהר, כולם מרחיבים שהמנהיגים לפני ביאת המשיח יהיו מהערב רב, כלומר, כאלה שילחמו כנגד התורה, לפיד, אביב ואחרים כמור, כמובן. והמעניין ביותר, שעשינו זה לפני 5 שנים, ואז מה שראינו פה, כל 3 אותיות, A, T, C, I. נו, מה קורה השנה? לא יומן, 1, 2, 3, T, C, I, פשוט. רואים פה את השנה שלנו פה, שהקץ באמת יתאים לשנה הזו, שנת שביעית, A, T, C, I, A, וכמובן התנאי החשוב ביותר זה T, C, I, תשובה, כן, תשובה בבית אי, תשובה, דילוג קטן, כל טבלה מעניינת ביותר, ומלמדת על המציאות שלנו היום לצערנו, כן, מנהיגים נגד התורה, חילולי שבת, חילולי חגים לצערנו, זה הכל קשור לערב רב, ונקווה שיעשו תשובה ונזכה באמת לקץ. מעניין שדוקטור רוטנברג גם מציין פה שהפגישה הקרובה ביותר בתורה של התשעין, עם קץ זה פה, אבל כמובן שעם מה שמצאנו עכשיו התשעין, היי, כמובן שזה התשיבה ודאי הכי טובה. כן, טבלה חשובה, לימוד חשוב לימינו אלו. אם כן, תשובה, זה מה שאנחנו צריכים, וזה צריך לעורר, ואז נזכה לביאת משיח במהרה בימינו אמן.